תראו את הפתיחים. אני רעב, לא אכלתי כל היום. שלום חמוד, אני אזעקה. יאללה, כנס לממ"ד. מה עכשיו? סוף הזמן להתקלח. יפה. מה עכשיו? זה יצא מקלחת. יאללה, סוף סוף קצת לישון. סע לממ"ד. עמודה, אני ישן בממ"ד. זה חולה להורייק עד מחר. לילה טוב. יואב. עצרו מיד במקומותיכם תלמידים, אני פושע גדול ואני נכנסתי לכיתה מכוונות רעות. אוי לא! פושע נכנס לכיתתנו, הלוואי שמישהו יבוא ויעזור לנו. פושע רגע נכנס לכיתה ונויה, הקראש שלי, מפחדת. אני חייב לעשות משהו. אני יודע. אני מזהיר אתכם לא להכעיס אותי, מאחר ואני פושע רשע ומרושע, שיכול לעשות מעשים רשעים ומרושעים. היי, אתה, פושע! אני מציע לך לצאת מהכיתה שלי ברגע זה. לא, דניס, אל תעשה את זה, זה מסוכן מדי. חדל אהובתי, אני יודע מה אני עושה. כדאי לך להקשיב לחברה שלך, כי אני בחיים לא עומד לצאת מהכיתה הזו. אם כך, אתה לא משאיר לי שום ברירה. על מה אתה מדבר? זה לא יכול להיות. אני חשדתי, אבל לא הייתי בטוח. עכשיו זה ברור לי. אתה זה עין הברק האגדי. אני לא יכול להילחם מולו. אני נאלץ לסגת. ואל תחזור לפה יותר לעולם. אני לא מאמינה. דניס, אתה הגיבור שלי. אני יכולה להתחיל שלך? בוודאי. חברים, הוא עשה את זה.